הצילומים היפים האלה הם חלק מתערוכה שנוצרה בידי פלסטינאים וישראלים במסגרת קורס צילום של מרכז השלום הבינלאומי. כערבייה ישראלית, נושא השלום אינו מרפה ממני, והסקרנות למראה היצירה המשותפת דחפה אותי ללכת ולבדוק מה בדיוק קורה שם בקורס הזה. Welcome, welcome. Hi, I'm Hallie. Welcome. How are you? How was your trip? It was long, huh? Yeah. Are you excited? Are you? I'm so happy to see you all here. You have no idea what it was like getting you here. So, my name is Hallie Pantzer, okay? I come from America, and I've been here for 10 years. And this is the third year I do this course. And it's a very important thing for me to do because I invented it. Now, you're here for a project on photography. But don't misunderstand it. We're not just going to do photography. Half of the class is Israeli and half of it is Palestinian. It's not by accident. לא באנו בשביל להיות רק אחד עם השני, כאילו באנו כדי להכיר, כדי, לא יודעת, להתנסות, אולי אפילו לשמור על קשר אחרי הקורס הזה. מה יכול להיות רע בסוף שבוע מחוץ לבית ולהכיר אנשים חדשים? ההורים שלי ושלה לפחות מאוד מאוד רצו שניסע. אמא שלי, עד ששכנעתי אותה, זה לקח זמן קצת. כאילו, היא לא מתנגדת לרעיון שאני אבוא ואני אהיה עם פלסטינאים או משהו כזה, היא פשוט פוחדת. احنا جينا يعني عشان تعارف وفي كمان دورة التصوير وصار في ألفة بيننا وبين إخواننا الإسرائيليين موجودين اليهود. بنسمع عنهم إنهم مثلا يعني مش كويسين بس إحنا لازم نتعامل معهم عشان نعرف إنهم كويسين. وهم كمان بالمقابل لازم يتعاملوا معنا عشان يعرفونا إحنا كمان حقيقتنا يعني. נראה לי שאני מייצג את הדתיים ואת המתנחלים ולא יודע איזה עוד קבוצות אני מייצג, אבל הסיבה שאני באמת נמצא בקורס הזה כי אני באמת מרגיש שנורא חשוב לשמור על אמצעי תקשורת פתוחים. נורא קל למישהו להגיד, לא, אני לא אוהב ערבים, כל הערבים הם ככה, ולערבים להגיד, כל המתנחלים הם ככה, ואף פעם לא נגיע לשום פתרון ולא נגיע לשום מקום. סוף שבוע ראשון ביחד הסתיים. היו שם גישושים של התחלה, שיעורי צילום, וגם צחוק בריא של חבר'ה צעירים. מעכשיו הם ייפגשו כל שבוע במשך שנה, שבסופה הם יציגו תערוכת צילום משותפת. כל המשתתפים, בתוכם גם אני, יצאנו בהרגשה אופטימית שיש דרך להתקרב לצד השני. האם זה יתברר כציפייה נאיבית? ברור, כמו שנגיד הם חושבים שכל היהודים הם חיילים עם אקדחים נוקשים שיורים בילדים חסרי ישע. אז אותו דבר, כאילו אנחנו רואים בטלוויזיה פלסטינאים שזורקים אבנים, אנחנו שומעים בעיתונות על פיגועים כאלה וזה. ואתה לא יודע בדיוק למה לצפות, אבל זה ברור לי שזה לא כולם ככה. אני חשבתי, טוב תראי מה, אני לא ראיתי, לא הכרתי אף אחד לפני זה שהוא ערבי. חשבתי שהם יהיו עם גלביות וכל השטויות האלה. באמת? לא גלביות, אבל הייתי בטוחה נועלה לבנה. כן. היה לי מוזר כזה שאני פגוש מתנחלים. זה, פתאום אמרתי, זה הלחיץ אותי קצת. כן, מה יהיה ביניהם? How are you going to describe the idea of home, homeland, a place where you go, a place where you feel comfortable, being homeless, anything that idea gets from you without being inside the house to take a picture? Okay? Hallie, I need the best from this. Okay, you have to look. You have to look. They're in there. The course of study is to familiarize them with photography as a means of communication. And the challenge is how to get them to take what's here, what's in their gut, and take it out. After they can do that, to produce something. Very much like politicians have to sign an agreement at the end of a meeting, that these people, instead of having to sign an agreement, will have to put an exhibition together. Okay, we would like
start here. For today, we want to start with dividing you into two groups. One Israeli group and the other is the Palestinians. We will be sitting in separate rooms, and we will be discussing something called stereotypes. אם היינו עושים משאל בקרב 1,000 או 5,000 ישראלים, והיינו אומרים, תארו לנו פלסטינאים, מה אתם חושבים על הפלסטינאים? אדם שלא כל כך אוהב את הישראלים ולא אוהב את הנוכחות שלהם בארץ. כן, אז מרדכי אומר, הם לא אוהבים אותנו. בתור איזה עם ברברי כזה שבא, והמטרה שלו זה להרוג אותנו, ואנחנו צריכים כאילו לעשות הכל בשביל להיפטר ממנו. אוקיי. עם ברברי, פרימיטיבי. עם ברברי ופרימיטיבי. حكم عسكري. ما كل شعب لا كل شعب بيحرص على شعب. لا بس حرصهم كثير يعني مش شوي. يعني هي الوحدة الوطنية بين الشعب. لا مش فيش عندهم وحدة وطنية أصلا. لا فيش عندهم وحدة وطنية. מחברים לפשע. כן. שהם נורא שומרים על הערכים של התרבות שלהם והדת. حرية الكلام انه بيعتبروا البلاد لهم لحالهم ما بيعملوش اي اعتبار للفلسطينيين عباسية بتظنوا بعمل سيئة ايش الاشياء اللي بنكرهها بالاخر وايش الاشياء اللي بنكرهها بالانسان الاسرائيلي او اليهودي אני לא יכולה להציג את זה בפניהם כי אני לא מסכימה עם כמעט עם שום דבר שכתוב כאן. We know that these ideas on both sides they don't necessarily represent your ideas or his ideas. These are ideas in general. Yes, please. Aren't you all against what the Hamas does when they blow up buses? Why aren't you out in the streets with signs saying we're against this? Why don't we ever see from the Arab world that people voice their opinions strongly about how they're against hatred, they're against death and pain, and maybe because you don't do this, maybe the Hamas groups and all these fundamentalists, maybe they think that that is your opinion too. مردخاي زي ما حكى انه ما عمرش شاف مسيره بتطلع انهم يطالبوا بسلام، لا كل الشعب الفلسطيني بده سلام بس مش قادر، يعني كل ما بجوز يوصل لقناعه انه بده سلام بعاود الشعب الاسرائيلي او الحكومه الاسرائيليه تمحي هاي القناعه عنده. I can say that Mordechai is the same thing of مملكة إسرائيل. Yeah, Israeli government. They are going and make peace just in papers, and there is no peace in the land. And Mordechai is the same. He wants peace, and he said my land. So how it become? Okay, I think we really have to talk a little bit about the field trip. יצאתי מהמפגש בתחושה כבידה, ולא יכולתי להתחמק מהשאלה האם גם אני נגועה בדעות הקדומות האלה? יש להם 22 מדינות. ישראל אחת. ויהודים, הם באו כאלה אבל אנחנו לא מדברים על אלה שיש להם מדינה, אנחנו מדברים על אלה שאין להם מדינה וגם... גם לנו אין מדינה, אבל גם לנו אין מדינה. יש לך מדינה, נלחמת הרבה... אבל קודם הייתה לך מדינה, הייתה לך מדינה קודם. אבל שירון, מה זה להגיד אנחנו נעשה שלום ונעשה שלום בלי... אין כזה דבר. זה לא אנחנו... אנחנו לא עושים להם טובה בגלל שאנחנו מוכנים. אני אמרתי שאנחנו באמצע, אבל הבעיה שהם לא באמצע, שהכל יהיה שלהם. ומה את רוצה? אבא שלי אומר שאני מושפעת ממנו. כי לא ממנו, ממה שמדברים בבית, כי הבית הוא ימני ולא ימני. הוא לא ימני קיצוני, בכלל לא. אבא שלי הוא דווקא ימני, אבל הוא יודע איפה לעמוד. הוא יודע מה באמת מציאותי ומה לא מציאותי. הוא יודע שיש דברים שבאמת צריך לוותר עליהם, ויש דברים שלא צריך לוותר עליהם. והוא חי את המציאות, הוא יודע על מה הוא מדבר. יפו בשבילי זה הבית. זה המקום שגדלתי בו. זה החברות. אנשים אומרים לי, את חיה עם ערבים. אני צוחקת עליהם שאין לו חיים איתם. אני צוחקת על אנשים שלא שמעו את השפה אף פעם. אני אצלי בבניין, אני לא מסתכלת עליה בגלל שהיא ערבייה. מה פתאום? בגלל שהיא שכנה שלי, בגלל שאני אוהבת אותה. עוד לא הספקנו ליהנות עם שירן מהמראות היפים של יפו העתיקה, וכבר אנחנו בדרך לטארק, בבית לחם. כאן זו מציאות של חיילים, מחסומים ועוצר.
נראה לי שאני מתרגשת מהמצב הזה יותר מאשר הפלסטינאים המקומיים, שכבר התרגלו ושכחו שאפשר אחרת. أنا ربيت أولادي وعلمتهم، عرفتهم التاريخ الحقيقي من وجهة نظري، تاريخ قضيتنا وجذورنا في الأرض من زمان، من آلاف السنين، وكيف عشنا فيها بما يتناسب مع أخلاقنا وعاداتنا وتقاليدنا. أنا وين ساكن وين كنت؟ أنا ابني لما راح على بيت عطاب بيت فار سأل سيده قال له وين أرضنا يعني، بصيرش خليه ينساها. بذكر أنا مرة راح سيدي على بيت عطاب ودخل يوم شاف اليهود مبنيين في أرضه هو نفسه، يعني مش أرض ناس ثانيين، ومتملكين في أرضه، قاعد يبكي سيدي. التعليم فيه مشقة، السكن فيه مشقة، الأكل فيه مشقة، الصحة فيها مشقة، العلاج فيه مشقة، كل شيء فيه مشقة. مو أنت أجبرتني وضعتني في ظرف معين، أنا برضو ما بقدرش أظل عايش فيه للأبد، حاطني محاصرني فيه. أنا لما بدي أطلع ولا بدي أروح على القدس، بدي الحين بلاقي صعوبة كبيرة، لندن أقرب من القدس علي. ليش تجبرني أعيش في ظروف معينة وتقول لي أنت إرهابي، أنت بتقاتل، أنت بدكش، لا أنت معطيني مية ولا أنت معطيني أكل. المستوى أنتوا أفرضتوا علينا نعيش في مستوى قاسي وصعب جدا. مو هذا الطفل بده يعيش. لما بتفرج على التلفزيون وبيشوف الناس كيف عايشين، احنا حتى نتمنى ان يكون ما فيش تلفزيونات عشان ما نشوفش العالم كيف عايش. طبعا يمكن بدي اطلع على مضطر اني اطلع على القدس ومعيش تصريح، بضطر اني الف على المحسوم، يعني اطلع على الطنطور. وشعوري يوم بسوي هذا يعني اشي زي هيك بكون كثير بتضايق، يعني بفضل اني ما اطلعش على القدس بالمرة وما اقضيش حاجتي ولا اني الف عن الطنطور، لانه اشي مؤسف كثير. يعني انا بعتبر هاي الارض ارضي والوطن وطني، واني اكون زي الحرامي ادخل والشرود اشي كثير بضايقني. כוננות גבוהה של כוחות הביטחון בישראל ובשטחים מחשש לפיגועי נקמה של החמאס. על השטחים מוטל סגר וכניסתם של פלסטינים לשטח ישראל אסורה. עברו כמה חודשים מתחילת הקורס. פה ושם צמחה ידידות בין חברי הקבוצה, אבל ההרגשה שלי היא שלא קורה שום דבר משמעותי. הם יוצאים לטיול אחרי כמה ימים של סגר בשטחים. הישראלים מרגישים מאוימים בסביבה הערבית של מזרח ירושלים, ולפלסטינאים עושים בעיות בכניסה לכותל. We're at the entrance to the Kotel and they want to see their IDs. There's somebody next to me, a police guy. You want to talk to him? Okay, hold on one second. וגם זה המנהל מהמערכת הלאומי לשלום בטלפון. לא, זה בסדר, בודק את זה I'm not happy about this. They're singling them out. It's very bad. אוקיי. אפשר להיכנס? טוב, אפשר להיכנס, הארי. أنا كنت أشوف حائط المبكى بس على التلفزيون بالأخبار، يعني أول مرة بسمع. هو يعني شعور مخلوط هيك، تقدر تحكي ممزوج باستغراب مع عجب مع شوية خوف ممكن تحكي. بس كيف يعني تكوني ماشي وهيك متوقع كل شوي حدا يحكي لك وين التصريح وين البرميشن، بتعرفي كيف.
شعور يعني كويس انهم دخلوني في مكان هم بيدخلوا حد يعني محافظين على الامن فيه، يعني بدامهم دخلوني خلاص هم ائتمنوني. בתל אביב יש לי את התחושה שלא משנה מה קורה, כאן החיים נמשכים כרגיל. נדמה לי שינוי ותהילה משוממות בקורס הזה, ולפעמים אני רואה בעיניים שלהן אכזבה וייאוש מזה שלא קורה כלום. כל אחד מהצדדים מתבצר בעמדה שלו. אני באה ממשפחה מאוד פתוחה. אנשים לפעמים מסתכלים, אני מדברת עם ההורים שלי חופשי ואין את המעצורים. רק השנה הם החליטו שבהגיעי לכיתה י"ב הם צריכים למנוע ממני דברים כי הילדה עוד מעט עוזבת את הבית. על כלליות די עושה מה שאני רוצה. בשיחה שהייתה לנו עם הניה ואריאלה, אז היו את הרשימות של מה הם אוהבים בישראלים. אז מצד אחד הם לא אוהבים את החיילים, מצד שני כשדיברו על משהו שהם אוהבים בנו זה המחויבות שיש לנו לצבא. אז זה סותר. למה זה סותר? וגם היום הם רוצים לחיות בסיטואציה כזו שיש להם איזושהי קבוצת השתייכות ואיזושהי מטרה ואיזושהי משימה. לא רוצה כרגע להגדיר. אבל זה בדיוק אז בגלל זה הם מעריכים את זה, אבל המפגש עם החיילים הוא מפגש לא נעים. וזה אפשר בהחלט להבין, זה בכלל לא מנוגד. אני חושבת שאם אנחנו מדברים על דו-קיום, אז צריך לעשות אותו. מי שיעשה אותו יותר טוב, זה הילדים שלנו, אנחנו נעשה את זה פחות טוב, כי לנו עוד יש מטענים הרבה יותר עמוקים, יש לנו התנגדויות יותר חזקות, יש לנו משקעים. יש לי משקעים. Okay, this is the deal. Listen up. I want you to look at the pictures carefully and try and make some connection between each of these pictures to each other. What you have to look at is how is it made. You have to think of this show, and it's an excellent example for how pictures are going to fit together. How are you going to make, what is going to be your message as a group? This group is a metaphor for the time, that it has fallen apart in many ways, that they couldn't compromise, that their energy, they're tired, they don't feel anything anymore, they're not even angry. You know, they're coming, they're sitting, but they're apathetic. يعني يوم اجينا هون كنت اتصور انه راح نلتقي وراح ننبسط وراح كثير يعني ان نندمج مع بعض، بس بالنهايه راح نرجع نقول انه مردخاي او اي واحد من الجانب الاسرائيلي يعني ساكن محل ما هو حرمني انا اسكن يعني. I know that we took their home, and I know that we took some places that they believe that it's theirs, and Mordechai believed that it's his, but we can't go on in this discussion accusing each other. It won't work. Okay. حكت هي انه ليش احنا بنحملهم دائما المسؤوليه؟ طب انا مين احمل المسؤوليه؟ اذا مين احمل المسؤوليه؟ هم لحد هسه بحملوا المسؤوليه للالمان النازيين عن مذابحهم ويوم قتلوهم قبل 100 سنه. بحملوا الاسرائيليين للالمان النازيين، طب انا لمين احمل مسؤوليه تشردي وحرماني من اني اسكن في ارضي وبيتي؟ لمين احملها؟ I do feel responsible, but enough talking about it, okay? I'm guilty, okay? That's it. Give me a lifetime punishment. החבר'ה הולכים ומתעייפים מהפוליטיקה. נוי לוקחת פסק זמן מהקורס, והסיור ביד ושם מעורר בקבוצה תגובות סוערות. I would need somebody to say something about the history, what happened, when it happened. Somebody, anybody. You don't want to say anything? You can say it in Hebrew. Nasrin is going to translate, okay? אני לא בטוחה שאני מדייקת בשנים, אבל בערך ב-33 נראה לי שהיטלר עלה לשלטון. הוא עלה בדרך דמוקרטית לגמרי. העקרונות שלהם היו
התואר של הגזע הארי. سنة حوالي 1933 هتلر طلع على الحكومة عن طريق الديمقراطية. הגרמנים הם הגזע הארי והם הגזע העליון. עכשיו יש כל מיני דרגות של גזעים כשהיהודים נחשבים הגזע הכי נחות, אבל בכל אופן ב-42 התקיימה הוועידה שהוחלט על הפתרון הסופי שזה להרוג את כל היהודים. شخصيا ضد هيك شغلات برفض هيك شغلات يعني بس هدفهم انهم يورونا انه الشعب الاسرائيلي شعب عانى وشعب ضحى كثير بس بالعكس انا يوم بشوف صور زي هيك بتذكر على طول المأساة الفلسطينية وبتذكر كثير صور انا شفتها للشعب الفلسطيني يعني זה לא נכון, שחבל שהוא מרגיש ככה, כי זה, אני לא יודעת כאילו מאיפה זה בא. הגישה היא לא כזאת, הגישה שלנו היא לא להרוג ערבים, כאילו הגישה של המדינה, הגישה היא לשלום, איך זה הגיוני שהם חושבים ככה אפילו. וזה מלחמה, אז מה לעשות, כאילו, אז הם הורגים אותנו, אנחנו הורגים אותם, וחבל שזה ככה, זה לא מה אני לא מצדיקה את זה בכלל. אי אפשר להתעלם מזה. אני לא מסכימה עם השוואה בין המלחמה שיש בה לבין השואה. אני לא מסכימה עם זה. אני לא חושבת... אני לא אמרתי שזה בדיוק אותו דבר, אמרתי שיש איזשהו דמיון בין שתי הדברים האלה. בין מצבים ש... בין המצבים האלה, כן. בין להיות בגטו... אבל גם יש מרחק מאוד, יש פער מאוד גדול בין שני המצבים. כן, ההשמדה. אבל למה? You have to accept it for them, זה דומה זה. בשבילך? לא, אני הבנתי למה. בשביל זה אני שאלתי, אם הלכנו לשם בשביל שזה יהיה דומה, בשביל שבואו, אתם נורא מסכנים וחוויתם סבל, אבל בואו תראו, אנחנו גם חווינו סבל, אני לא יכולה לקבל את זה בגלל שאני לא מוכנה להשוות את הסבל. אני יכולה לקבל את ההליכה ליד ושם מסיבות אחרות, של להסביר יותר טוב את עצמי ואת הקשר לארץ הזאת ואת זה שאני חייבת לשבת כאן וזה קשור לשם, אבל אני לא יכולה לקבל את זה ללכת לשם כדי, בואו נראה ששנינו סובלים, כאילו בואו נבכה ביחד על מרגו עלינו, לא יודעת מה. עברה שנה, הקורס עומד להסתיים ושוב הם נפגשים לשישי שבת. עכשיו צריכים לבחור את התמונות וליצור תערוכה קבוצתית בנושא הבית. התערוכה ויוצריה הוזמינו לפריז, ניו יורק ווושינגטון. I'm not taking this picture to hurt you. I'm not taking the picture to say this is not yours and I'm here to make you guys mad. I take it because but inside... it does make me mad. But it does, but the reason I'm doing it is because I feel that it's my land. מרדכי, אין לך שום קשר להר הזה, זה הר שעליתם, כאילו זה כמו כל התנחלות חדשה. זה מחוץ לאפרת, נכון, אמרת כבר, וזה העניין. You have to respect all of you for whatever reasons, even if it was full of Zionist intention, okay? On Mordechai's part, to put that up there. I don't think he was having a malicious intention, but even if it were full of everything what represents to you something horrible, even if that's what the symbol in that picture is, hopefully we've come this far that you could accept it in the photograph. You don't agree with it, it offends you, you don't like it, you're right, you have to sit with that. Holly? Yeah. What about that picture? Which one? This one? Yep. I don't think that this was taken with a bad intention, with trying to convince everybody that all these children are part of a Hamas kindergarten that want to grow up to be suicide bombers, which could very easily be what their interpretation is of it. The minute that we take this out and this out, it's censored. For myself, like, I remember the first time when I got here, when I saw these settlements, I said to Mustafa, I would never say hi to them.
okay? And now I just stuck with them. I just all the time, I spend most of the time here with them. So it's just great. I just want to thank you, Hallie, because this is just come from you. I don't agree with them, okay? But I can listen for them. I can try to understand them. I think if I'm correct, the place that you came to was that the euphoria, the great feelings you had at the beginning, very happy to meet each other, to sit down, thinking it's going to be great, we're going to do it. Over a period of time, it became clear that it wasn't going to be so easy. I just want to say thank you for lighting my eyes, as you say, and thank you all that you're just wonderful, every one of you. And I respect you, and I love that you learn me to respect you, because I didn't, and I was afraid of you. Forever, I can't forget any times I spent here or in Jerusalem or when we were in this group, because this is maybe a more important times in our life. It's amazing for me that any time now, I think at least, that when I'll see a group of Arabs or people who are from a different world than me, I won't just see a certain title, I'll be able to see people, because now I know Tarek and I know Faraha, and I know certain people, that their names, and it's something that sounds so stupid because, you know, you always know their people. This is the first time I will be sad when I will أودع أو when I miss my friends, my Jewish friends. This is the first time. Believe me, this is the first time I be sad. That's what you are. We need to get copies of all of them. עוד חיבוק ועוד נשיקה, וכל אחד יחזור למציאות שלו. היום השלום לא נראה קרוב יותר, אבל משתתפי הקורס הרוויחו בשנה הזו חוויה שהעשירה את עולמם. קל להיות ציני ולהתבצר בעמדה ספקנית, אבל לי נדמה שדווקא הלי ואנשים כמותה מקרבים אותנו עוד צעד, ולו גם קטן, לעבר השלום.